جنطلون. ازرقوا كما نحن، ما كريمو تو ماين، ما كريمو تو حريم، ما كريمو تو شمايم. نحن الخيم لو يديم لان יש לנו פה את ארי סוס, חותר, ארי, לאן אתה חותר, ארי? מקווה למקום מבטחים. מבטחים רק בעזה, ארי? מקווה להגיע למקום, קוראים לו יבשה. בסוף אני בא להודו, נשבע לך. אה, נגיע, נפתח אמריקה חדשה, ארי. איזה נוף יפה, מים עפים על הפלאפון. פלאפון עכשיו ישבר, ארי יחפש תירוצים. משה לא טוב, זה לא טוב. יאללה, יותר מהר, יותר מהר. חם לי, ארי. אני נהנה יותר מדי. אנור, אנור, בולולן. יאללה, מלאזן, יאללה, זנן. איזה ערים? ערים וגבעות. כך למדנו. אלמזיון. איזה ים, ים המלח. איזה ארי, ארי תראה לנו שרירים, שרירים. אוי יאללה מה זה, איזה דגים, איזה הרים, איזה מים. וזה ארי שלנו סוף, ופה לא תגרם ארי.